הרים, התמוטטות מצוקים, מחלות ואירועי מזג אוויר קיצוניים. כתב איכות הסביבה חיים ריבלין והחזאי דני דויטש בפרויקט משותף מיוחד, האיום האמיתי. הנה. הילדים הללו יגדלו לעולם שונה לחלוטין מהעולם שאנחנו מכירים היום. המונח התחממות כדור הארץ נשמע לרבים מאיתנו כמו איזושהי צרה רחוקה של דובי הקוטב, אז זהו שלא, ישראל היא חלק מהמשבר העולמי. זה ממש נכון. התחזיות הקודרות אומנם מדברות על עוד כמה עשרות שנים כשהילדים האלה יהיו גדולים, אבל כבר עכשיו אפשר לראות את הסימנים המקדימים. התהליך הזה החל. עכשיו גם כן, זה לא הזמן שלהם, פתאום התחילו לבוא, להתקרב לחוף, עכשיו הגיעו, לפני הזמן הגיעו. זיידה בדייג תולה את התופעות המוזרות הללו בהתחממות הים. רשתות הדייגים ביפו קולטות את מה שאנחנו מסרבים להפנים, משהו משתבש פה. דגים כאלה לא היינו רואים אותם בכלל, דגים כאלה. בדרך כלל עכשיו שיש לנו עונה של סרדינים וסקומברי וכל מיני דגים, השנה מרוב שהמים נהייתה חמים, הדג נכנס לפני כמה חודשים. הדגים הללו שאוהבים מים חמים לא רק שמשבשים את עולם הדגה בים התיכון, הם בעיקר מבשרים על השינוי המדאיג. אני חזרתי מכנס באיסטנבול ושם הסתבר שהים התיכון מתחמם יותר מאשר האוקיינוסים האחרים. זאת אומרת, תופעות שצופים שיהיו בעתיד במקומות אחרים אצלנו כבר קורות. השינויים שנצפים היום קטנים, אבל התחזיות מבהילות. בדוח מיוחד של אדם טבע ודין על השפעת התחממות כדור הארץ על ישראל, צופים את השינויים הבאים. תהיה עלייה בתכיפות, בעוצמה ובמשך גלי החום, תהיה ירידה של 30% בכמות הגשמים, מפלס הכנרת ירד באופן משמעותי, ובמקומות אחרים יתרחשו שיטפונות בשל אירועי גשם קצרצרים. השלג בירושלים ובחרמון יהפוך נדיר וייתכן מאוד שיעלם כליל, וזו רק ההתחלה. לפני 10 שנים התחממות גלובלית הייתה עדיין תיאוריה. היום זה כבר עובדה מדעית. היום כבר אין ויכוח מדעי בקהילה שזה מה שהולך לקרות. ההתחממות קורית ותקרה בקצב מואץ. השאלות היחידות הן בקצב המדויק שזה יקרה. כלומר, האם התוצאות הכי גרועות זה יהיה בדור של הילדים שלנו או של הנכדים שלנו. על פי הדוח, גם בתרחיש האופטימי ולפיו כל מדינות העולם יתגייסו לעצור את ההתחממות, מפלס הים יעלה בכחצי מטר. על הקביעה הזאת אפילו המדענים הספקנים לא מתווכחים. וזה מה שזה אומר, הצפת החופים בישראל. בתרחיש החמור יותר ולפיו עולם כמנהגו נוהג ולא ננקטות פעולות לבלום את ההתחממות, מפלס הים יעלה ב5 מטרים. זה כבר אומר הצפת שכונות בחיפה ובעכו, בתל אביב הטיילת והבתים הסמוכים לה יכוסו במים. באזורים מסוימים המים יגיעו עד רחוב אבן גבירול. תהיה השפעה חמורה באזורים שבהם רצועת החוף צרה, תהיה השפעה על המצוק החופי, זה ודאי ישים בסכנה. אי אלו יישובים לא גדולים במיוחד, אבל בשבילם זאת תהיה קטסטרופה. הכוונה ליישובים וערים דוגמת נתניה ובית ינאי שכבר היום מרגישים את הים נוגס ברכס הכורכר שהם יושבים עליו וממוטט אותו בהדרגה. הים בישראל עולה כי הקרחונים בכתבים נמסים, ההתחממות שם לא פוסחת עלינו. על פי הדוח, הטמפרטורה הממוצעת בישראל תעלה ב3 מעלות. כשאני עכשיו שומע שהטמפרטורה 27 מעלות ועוד 20 שנה היא תהיה 30 מעלות, כי התחממנו ב3 מעלות, זה לא כל כך הרבה. סך הכל זה טמפרטורות שאנחנו רואים כל הקיץ כמעט. יש משהו שנקרא עומס חום. יש עומס חום קל, בינוני וכבד. ההבדל בין עומס חום קל לבין עומס חום כבד הוא 3 מעלות. וזה אומר מבחינה פיזיולוגית שמסתבר שכשהטמפרטורות מתחילות לעלות, כל מעלה היא קריטית. ולכן זה נשמע מעט, אבל אנחנו נרגיש את זה הרבה. בגל החום האחרון באירופה לפני 4 שנים מתו 30,000 איש. גם בישראל נצפו תופעות חריגות. כשמסתכלים על החודשים האחרונים, הרצף לא נראה מקרי. אוקטובר היה משוגע. במחצית הראשונה של החודש לא ירד גשם בכלל, אבל במחצית השנייה ירדו כמויות אדירות ב4 מופעי גשם בודדים. נובמבר התחיל דומה, אבל אחר כך הגיע יובש שנמשך עד אמצע דצמבר. במרס הגיע כבר השרב, אבל מיד אחריו גם שלג. אפריל כבר היה מטורף. אירועי שרב קיצוניים ואובך כבד מאוד, וכולנו זוכרים במאי את השיטפון בנחל קומראן, וגם את יום ירושלים בו ירדו 30 מילימטרים בשעתיים. הממוצע לכל החודש הוא רק 3 מילימטרים. אין ספק שמזג האוויר פשוט השתגע.
השילוב של אובך שהוא אקלימי, כלומר חמסין, יחד עם הסמוג, העשן, שקיים לא רק בתל אביב אלא בכל הארץ, מעלה בפירוש את התחלואה הנשימתית. אנחנו רואים באזורים מסוימים של הארץ, ויותר אולי משל בתל אביב, עלייה משמעותית באסתמה. לא רק בעיות נשימה נמצאות במגמת עלייה, חום מביא איתו מחלות שלא היו פה קודם כמו קדחת הנילוס. המגמה הזאת רק תגבר. ההפצה של מחלות זיהומיות, כאלה שמועברות על ידי נשאים כמו יתושים או קרציות, גם וירוסים וגם חיידקים. כל שינוי בטמפרטורה גורם להתרבות שלהם, לשכפול מהיר יותר. העולם של הילדים הללו, ועל כך אין חולק בקרב המדענים, הולך להשתנות. מישהו יצטרך לעדכן עבורם את ספרי הטבע והגיאוגרפיה. על היקף השינויים ועוצמת הקטסטרופה אנחנו יכולים להשפיע. כשצריך למהר, חלון ההזדמנויות ייסגר בקרוב.